לכל ילד יש חלום להיות שחקן, רק מעטים מצליחים לממש את החלום. לא כל הילדים יהיו מסי הבא. רוב הילדים ימשיכו להיות כוכבים במשחק עם החברים בשבת ובהפסקות. ולמרות זאת, עמוק בתוכם מסתתרת התקווה שמו יפרוץ ויתגלה לעולם. על הכדורגל כתחביב. אני משחק כדורגל מגיל קטן, משחק עד היום. בדרך כלל בימי שבת, גם בימים רגילים משחק עם חברים. להפוך את הכדורגל למקצוע? אין אחד שלא היה רוצה. אם הייתי עושה את זה, אני פשוט פוגע בלימודים, אז ויתרתי על זה. הפסקתי כי זה פגע לי בלימודים. באיזו תדירות אתה משחק כדורגל היום? אני משחק בערך פעם בשבוע. האם אתה פעיל בקבוצת כדורגל? לא, אני משחק עם חברים שלי להנאתי. מודל לחיקוי שלך. המודל לחיקוי שלי הוא קריסטיאנו רונלדו, בגלל שהוא משחק בריאל מדריד, הקבוצה אהובה עליי. משחק בעמדה כמו שאני משחק, אני אנסה לחקות אותו כמה שיותר. בכל שבוע ובכל שבת יש את המשחק שבו נפגשים כל החברים. המפגש הוא לכדורגל, אבל בעצם הוא מפגש חברתי, שבו הכדורגל הוא רק סיבה לפגישה. אז אם אתה פנוי בשבת, תלך לשחק ואז תבין.